טוב. המטרה שלנו, של דניאל ושלי, היא בעצם לקרוא יחד סיפור איתכם. וסיפור שמקריאים אותו, אז הוא יכול להיות אחד משניים, או סיפור מת או סיפור שמרדים, כמו שאני עושה בלילה לילדים שלי. סיפור חי זה כשכולם קוראים יחד. אז אנחנו באמת מבקשים שהקריאה תהיה משותפת ואסוציאציות שעולות לסיפור. הסיפור הזה מופיע באחת ממסכת התלמוד הנקראת מסכת נזיר. מדובר שם על אדם שמקבל נדר, הנקרא נדר נזירות. כל פרט כאן כנראה חשוב, כן? הבחור, האיש הצעיר הזה, הרי הוא לא נולד ככהן, הוא אדם מן השורה, כי נזר אלוהיו על ראשו. נזר זה מלשון כתר. הוא מקבל על עצמו, זה סוג של הכתרה עצמית. הוא מכתיר את עצמו כנזיר. זאת אומרת שהעניין של השיער כאן הוא הרבה מעבר למסגרת המצומצמת של הנזירות. זאת אומרת, הנזירות מסמלת יחס מסוים ליופי. 1400 שנה לפני, בדיוק נמרץ למה שפרויד אומר על הנרציסיזם. The libido was turned into the self. אחז ליבי עליי, וממילא ביקש להעבירני מן העולם שהוא האובייקטים. יש כאן הפניה של הלב, של הליבידו, מהעולם, פנימה, עליי. האובייקט והסובייקט התאחדו, כמו בתיאור המדהים שם בסיפור, ואין שום דבר באמצע. אבל יצרי זה מצלצל בצורה קצת שונה, המילה יצר, מפני שיש בה גם את כוח היצירה, כן? יצירתיות, יצירה. יש גם את היוצר, זאת אומרת, זה לא דבר שהוא בהכרח דבר סובייקטיבי, זה החותם של היוצר. אבל יש פה משהו שאני כאילו בכל זאת לא מבינה אותו, גם במיתוס וגם בתלמוד. לכאורה, לפי איך שהסיפור מוצג, אין לו קונטקסט. הלך בן אדם ובדרך מקרה נקלטה בעינו בבואתו. אני חושבת חסר פה קונטקסט, ולכן אני הלכתי על הפירוש ההפוך. כאילו, בעצם, איפה הבדידות שלו? איפה הדבר הזה שהוא עם עצמו, ובסופו של דבר הוא הולך לאיבוד, כאילו הוא נטרף בתוך עצמו, כי אין שום דבר שם בחוץ. אני חושב שהשאלה הזו היא קרדינלית, היא מצוינת. בעצם הרזון הזה של המילים, של הגיאוגרפיה, של האנתרופולוגיה, של הפאונה, של הפלורה, הוא כדי שכל אחד מאיתנו יראה את עצמו מול המעיין. והסיפור הרזה נותן לנו את ההזדמנות ליצור את המסביב שלו. הוא הופך את הסיפור הזה לסיפור שחי עד היום. נכון שיש מחיר לסיפור הזה. אני מסכים איתה, אבל זה מה שהופך אותו לרלוונטי. ואני רוצה לשאול אותך הרב אפשטיין, הרי אתה כל ימיך מלמד, אתה יושב על במה ויש לך מאות תלמידים ותלמידות. אתה יושב והם לפניך. מה זה אומר לך? הרי יש כאן את שמעון הצדיק, כהן הגדול. הדמות באמת מהדמויות הנערצות, והוא נפגש עם אותו יפהפה, יפיוף מהדרום, והאם קורה לו משהו מול האיש הזה? האם קורה לו משהו שהוא מתגעגע אליו? מה אתה אומר? אתה שואל אותי כשאני עומד על הבמה ואני מרצה וכולי, ואני שואל אותך כשאתה לא עומד על הבמה אלא יושב בקורסה ואתה לא מרצה אלא אתה מקשיב. כן, אנחנו ממלאים תפקידים ממש הפוכים. המשותף בינינו זה הנון הזאת של נרקיס, נזיר וכולי. נקודת הנרקיסיות הבלתי נמנעת. ברגע שאני מדבר אני חייב לאהוב את מה שאני אומר. לאהוב את עצמי אומר את הדבר הזה, גם אם בשנייה הבאה, כאשר מישהו יכתוב את זה, אז אני אגיד לא, אסור לכתוב את הדבר הזה, כי אני כבר לא אוהב אותו. זאת אומרת, יש לנו את המרכיב של הזמן שאתה הזכרת. זאת אומרת, הרגע הראשון, אני חושב שגם אתה מאוהב בפירוש שבא לך בראש ברגע שאתה שומע את מה? אני רואה את הברק בעיניך. ערב טוב. מאוד שמחה וגאה שגייסנו את עפרי כנעני, שהיא אומנית חשובה שיוצרת בארץ ובעולם. הדגל המרגש הוא באמת התערוכה שעומדת להופיע ב-23 ביוני בגלריה רוטשילד 69, שהבעלים שלה
או, את הבעלים הייתי לוקחת לטיפול, כי הוא ממוקם ברוטשילד 12 והוא קורא לגלריה רוטשילד 69, זה בהחלט סוגיה לדון בה. וזה בעצם המנוף שלנו לדון היום בשאלה הבאמת מרתקת הזאת, איך מכריעים פרשנות. מגבוה בארון הספרים ועד להכרעות הכי מיידיות של כל שעה טיפולית, ומהיום יום בסטודיו ועד ההצגה בסוף בתערוכה, בגלריה, במוזיאון. ההזדמנות שניתנת לנו דרך הפרויקט סוטה היא הזדמנות מיוחדת בגלל שיש לנו כאן כבר פרשנות בשתי קומות. מכיוון שזו לא עבודת אומנות ממוחו הקודח של היוצר, אלא יוצאת כבר בעצם מטקסט קיים, טקסט מדרשי. אז באמת מעשה בשתי אחיות שהיו דומות זו לזו, ואחת גרה בעיר אחת והשנייה בעיר אחרת, ואז הבעל של אחת מהם חושד באשתו שהיא בוגדת בו, שיש לה גבר אחר שנסתרה עם פלוני. כשהם מגיעים יחד לירושלים, היא ניתנת בידי כהן גדול בירושלים, ובעצם זה טקס שהוא המשפיל ביותר, פנטזמגורי לחלוטין, שבו היא נלקחת על ידי כהן גדול. כל הטקס הוא סוג של גרוטסק היום לסקס האסור. מצד אחד היא המושפלת שבו מושפלות, היא ושעיר לעזאזל ממש. מצד שני היא מגיעה למקום שאף אישה אחרת לא מגיעה, וגם מגיעה לשם ערומה. והיא אמורה לשתות מים מרים, שהרעל שיש בהם מורכב מאפר המשכן. זה סיפור שלפחות כמו שהוא נכתב הייתה לו אג'נדה. והאג'נדה הזאת היא ברורה, דידקטית, whatever, male dominant, whatever, ולכן הם היו חייבות להיפגש. אם דיברנו על רמות הספק, הספק של הבעל והספק של הזהות והספק שכל הזמן קיים פה, אז גם יש איזה ספק קטן של מי מתה מיד. את אותו טקסט אפשר לדמיין כמו טקסט שמסופר למטפל. לא רק שבין שני מטפלים לא תהיה אף פעם אותה פרשנות לטקסט. גם אני ב9 בבוקר וב11 את אותו טקסט כנראה הייתי פוגשת אחרת לפני הקפה ואחרי הקפה, או לפני כל מיני תהליכים נפשיים שהספיקו לעבור בי, הייתי כנראה חושבת אותו מעוד מקומות. בעידן הפוסט-מודרני, כשאת כותבת או כשאני מפרשת בתוך שעה טיפולית, אין לנו את העוגן הזה. אנחנו לא מוגנות יותר במחשבה שאנחנו פשוט מחפשות את הדבר שהטקסט אומר לנו. אנחנו יודעות שהטקסט שאנחנו נייצר טבול גם בנו הוא רלטיביסטי, הוא יחסי. אולי תספרי קצת על התהליך המודע, המושכל, שלוקח בחשבון את העידן שבו את יוצרת את היצירה הזאת, ואת ההשפעה הפוליטית שיש ליצירה שלך. איך זה מכריע את הפרשנות שלך כאומנית? אני החלטתי לשנות את הדינמיקה בין שתי האחיות. הסיפור הזה, מבחינתי, יש בו משהו במבנה שלו, ודיברתי על המבנה בחלל, שהוא נחתם בנשיקה. ובאופן שהוא מעוצב בחלל, דלת הכניסה זה הדלת שבה תראו את הבריכה, ואז הנרטיב מתפתח, זה 22 דקות לאורך החלל, והנשיקה היא בקיר שמנגד, בקיר הסיום. אבל אז, אם מחליטים לחתום אותו בנשיקה ומחויבים לסטרקצ'ר, לאיזשהו מבנה מאוד מאוד, כן, כמעט גרפי של הסיפור הזה, אז השאלה היא איך להרוג אותם אחרת. יש תופעה בפסיכואנליזה שפרויד איתר אותה מאוד מוקדם, שנקראת תופעת העברה, טרנספרנס. כשהמטופל מגיע לקליניקה, אז הוא מביא איתו את היחסים המוקדמים שלו מהבית. אני שומעת את מה שאת מספרת, ואני חושבת שיש לנו יחסי העברה גם עם טקסט. ואני חושבת שוב על הסיטואציה, שנגיד מטופלת, אישה, אומרת את הטקסט הזה. נגיד שעולה לי אסוציאציה של נשיקה בין נשים. יש לי אחריות, אני צריכה לקחת בחשבון קודם לעשות סדר, בדק בית, מה מזה אני משאירה פנימה ובודקת איך הוא קשור לעולמי. אני לא יכולה להפיל את התשוקות הלא פתורות שלי או את המשאלות המוקדמות שלי על המטופלת, אני צריכה לקחת אותה בחשבון. לך יש חירות אחרת. יש לך חירות אחרת, את יכולה לשמוע את הטקסט, לפתח כלפיו יחסי העברה ולהשליך עליו כרצונך החופשי. אחד ההבדלים הברורים של הפרשנות שלך יש קהל, ולפרשנות שלך אין קהל. ההבדל ביני לבין עופרי, ולדעתי הוא מאוד מאוד לטובתי, הוא שהיא תבוא למחרת או לפגישה הבאה,
ואני אוכל לשמוע את התגובה ולשמוע אותה לא רק מהבטן הפעורה, כמו שקורה כשמישהו מגיע לתערוכה, אלא אנחנו שותפות למעשה פרשני באופן תהליכי מתמשך שמכונן את המשמעות שוב ושוב ושוב, וזה באמת מאוד שונה. זה באמת רק להיזכר כמה אופציות פרשניות יש מול טקסט כל כך קצר, איזה ספקטרום רגשי רחב ולכמה מקומות שונים אפשר להגיב או שלא להגיב, להגיב ממרחק ולהגיב מבפנים. אנחנו נשאיר את זה ככה לדמיון של כולנו, ובזאת נסיים בתודה גדולה לעופרי כנעני.